שמחתי מאוד לשמוע על הארגון בעזרת השם שמארגן תורה במשפחות משפחות כדי לזכות את עם ישראל, שתהיה הצלה גדולה לעם, הצלה גדולה לחיילים, שהאברכים והבחורים ילמדו דפי גמרא, ישננו אותם עד שיהיה בעצם סיום כללי של השס, והנערים ישננו משניות, והנשים יסיימו ספרים של תהילים, ומכל זה יתקלס אלאה ותהיה סייעתא דשמיא ותשרה שכינה בישראל, להציל את חיילינו ולהציל את כל עם ישראל בישועה וברחמים, ונאמר אמן. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיר תורה לאדירה, אמן ואמן.